מהן הבחירות לאיחוד האירופי? מדי 5 שנים, בחודש יוני, מתקיימות בחירות לפרלמנט האיחוד האירופי, במהלכן נבחרים למעלה מ-700 חברות וחברים לפרלמנט בו חברות 27 מדינות אירופאיות. הפרלמנט האירופי הוא אחד מ3 מוסדות עיקריים של האיחוד האירופי עם הנציבות והמועצה האירופית, והיחיד שנבחר בבחירות ישירות. השנה, בין התאריכים השישי לתשיעי ביוני, 373 מיליון בעלי זכות הצבעה יוכלו לעשות זאת ולהשפיע על מבנה הפרלמנט. מה חשיבות הפרלמנט האירופי? התפקיד המכריע הראשון של הפרלמנט, הנבחר החדש, יהיה לאשר את 27 האנשים שינהלו את האיחוד האירופי ב5 שנים הקרובות. זאת אומרת, לתת אור ירוק, או שלא, לנשיאת הנציבות האירופית, כיום אורסולה פון דר ליין הגרמנית, אשר הביעה רצון לכהונה שנייה, ולשלל הצוות הנציבים שלה. מה טבע היחסים של ישראל עם האיחוד? לישראל והאיחוד האירופי קשר חשוב המתבסס על ערכים דמוקרטיים משותפים ושיתוף פעולה בשלל תחומים. בשנת 2023, למשל, היקף השכר בין ישראל למדינות האיחוד האירופי עמד על מעל 41 מיליארד יורו, מה שמציב את האיחוד האירופי כשותף השכר הגדול ביותר של ישראל. בנוסף, לישראל הסכם בעל חשיבות גבוהה הנקרא הסכם האסוציאציה עם האיחוד, אשר מהווה מסגרת משפטית ליחסים בין ישראל לבין האיחוד האירופי, וכולל בתוכו את ההגדרות היחסים לרוב תחומי השכר הבינלאומי ואף לתחומים מדיניים, חברתיים ותרבותיים. היחסים עם האיחוד באופן כללי כוללים גם שת"פ ביטחוני, צבאי ודיפלומטי, במיוחד בימים אלו. בנוסף, בישראל מתגוררים כ500,000 ישראלים בעלי אזרחות אירופאית, ולפיכך גם להם זכות הצבעה לפרלמנט בשבוע הקרוב. אז מה צפוי לנו? האופן שבו יצביעו האירופאים יעצב את מדיניות האיחוד האירופי ל5 שנים הקרובות, כאשר הנושאים המובילים על פיהם צפויים הבוחרים להצביע הם הגירה, כלכלה, המלחמה באוקראינה ונושא האקלים. הנושא הישראלי גם מופיע בקמפיין הבחירות. על פי מרבית המדגמים, קבוצת הימין צפויה לנצח בבחירות, ובנוסף נראה כי מפלגות הימין הקיצוני צפויות להישגים משמעותיים ברחבי אירופה, דבר אשר עלול וצפוי להשפיע גם על מדיניות החוץ כלפי ישראל.